בוקר טוב לך, עורך הדין ישראל אליוביץ'. בוקר טוב, אבי רצון. ספר לנו, אני רק אגיד לספוילר, למאזינים, אני יודע שאתה יהודי חרדי, עורך דין מצליח, ומאוד מסקרן אותי אם שירתת בצבא. אני שירתתי בצבא, סדיר במילואים 25 שנים, בקרבי. איפה? באיזה מקומות? הייתי בתעלת סואץ, מלחמת ההתשה. כי נראה לי שהיינו באותם מקומות. אני יודע. הייתי גם במלחמת יום כיפור, אב לילד קטן שפדיתי אותו בגלל מלחמה בגיל חודשיים וחצי. הייתי במלחמת לבנון. בטירונות עשיתי גדרות בבקעה, ואפילו במלחמת המפרץ שלא נתנו עוד מלחמה, אז הייתי בפיקוד העורף, הייתי מפקד מחנה בבני ברק, וגדלתי לטוב, ודודי נהרג במלחמת השחרור בשער הגיא, וגדלתי על השיר של באבל וואד, לנצח זכונה את שמותינו, שיירות פרצו בדרך אל העיר, בצידי הדרך מוטלים מתינו. תקשיבו, אם אתם תראו את התמונות של עורך דין ישראל אליוביץ', אז אתם לא תאמינו שזה הוא ששר לכם באבל וואד בדרך, כן. אני רוצה לשאול אותך איך אתה מרגיש, רגע, לפני שיש לנו את ה... ישראל שלח לי משהו, זה כבר נמצא אצל, אפשר לשדר אותו? עוד לא? קדימה, תהיה איתנו, עמיחי? אפשר, נכון? זה מה שהיא... עדיין לא. אוקיי, כן, איך אתה מרגיש בימים אלו? רגשות מעורבים. המלחמה הכי קשה שאני וחבריי הבנו היה במלחמת ההתשה. נשלחנו כ-600 קילומטר מתל אביב, אחרי הניצחון של ששת הימים לשמור על הגבול החדש בתעלה, ללא מקלטים, ללא מוכנים, נהרגו שם חיילים, נלקחו בשבי, ואף אחד לא פצע פה, היו איתי קיבוצניקים, בזמנו, בהומור, קראו להם שמוצניקים, היו תל אביבים, היו מכל הארץ. אף אחד לא שאל את השני מה דעתו בצד האזרחי, למי הוא מצביע, וכדומה וכדומה. נהרגו לי חברים וקשה מודיע. ומה שקורה היום, אני כתבתי לעצמי, עוד לא פרסמתי את זה. אחרי הבג"ץ... לא, אני רוצה אבל רגע לשדר משהו שאתה שלחת לי אתמול. בבקשה, עמיחי. ברכת מדינת ישראל, ברכת תמונה של עורך דין ישראל אליוביץ', ראשית צמיחה גאולתנו, רגל ישראל, הגן עליה מימינו, כן, זהו? מימינו ומשמאלו. כמו שהמים היו להם חומה מימינם ומשמאלם. כן, אני נורא נורא רוצה שתרחיב את התחושה הזאת, אחרי שכל מה שאתה מספר, שתאר לעצמך שאתה בא היום עם הבגדים שאתה לובש, עם המגבעת שלך, עם ההופעה המאוד ברורה שלך. אתה מגיע לבית קברות, כן? ליום הזיכרון לאנשים שאתה מכיר ולחמת איתם ולצידם, ואתה יודע, עומד שם איזה קומיסר של יאיר לפיד, ומונע ממך את הכניסה, וזה לא אפשרות שצריך לפסול על הסף, עורך דין ישראל אליוביץ'. אני גאה איפה ששירתתי, איפה אני מופיע בבית הקברות בסנהדריה, שזה היה לפני הר הרצל. קברו שם חיילים מהפלוגה הדתית, אני בכוונה הולך עם חליפה בקובה,
כי זה המדהים שיראו שישנם גם חרדים שמשרתים בצבא ומשרתים הרבה. בקרביים, לא בשלישות, לא בגלי צהל ולא בעיתון במחנה. אני יכולתי במרכאות להשתמט, להיות בגדוד 50 צנחנים של הנחל, במפקדה, כיוון שהיה לי פלטפוס, היה לי בעיות ברגליים, ואמרתי, לא, אני הולך לקרבי, למרות שאח של אמא שלי נהרג, וכך שירתתי בצבא, ולא היה קל. כן, ואתה יודע שתוך כדי השיחה איתך, אני מקבל מחבר טוב טוב, מקבל לוואטסאפ, סוג של מודעה, על טקס אזכרה לחללי בני ברק הקדושים. נכון, בבית הקברות בבני ברק יש חיילים שנהרגו, וערב קודם, היום בלילה יש בבני ברק טקס, אפשר לראות את זה, אפשר לבוא לראות כל העירייה החרדית בראשותו של רובינשטיין נמצאים שם ועומדים שורה שלמה של חרדים שהם עומדים לזכר חללי צה"ל. אני פשוט עם דמעות מתרגש. אצלנו זה גם שליחות להציל, זה גם הלכה, זה לא איזה פקודה של צה"ל, גיל 18, אתה מקבל צו. עורך דין ישראל אלוביץ', אתה קרוי על שמו של הדוד שלך שנהרג במלחמת השחרור, יום לפני הקמת המדינה. נכון, בדלת דיאר, נכון. ההורים שלו היו בקפריסין, הבריטים שלחו אותם בקפריסין, הם הגיעו לארץ, והם ראו חיילים ישראלים, הם שאלו אולי מישהו ראה חייל בשם ישראל פיש, ואחד החיילים אמר, כן, אני הכרתי אותו, הוא נהרג לפני כמה ימים. זה היה קצין העיר שמודיע על חללים. אחרי שאני גמרתי להיות קרבי, שלחו אותי לעורף, רצו שאני אהיה בקצין העיר. אמרתי, אני לא מוכן. אני אתעלף עוד לפני שאני יודע למשפחה שהבן שלה איננו. עורך הדין ישראל אלוביץ', אני מבין שאתה מתרגש, אבל אני רוצה גם לשאול אותך שאלה. אתה יודע, מחיינו, מימינו, מחיינו היום, כל העניין הזה של גיוס הצעירים החרדים, ממשפחות חרדיות, לצבא. תראה, אין לי בעיה עם זה שבמשפחה של 10 נפשות או 10 נפשות יהיו 4-5 שהמדינה תממן כי הם עילויים וילמדו תורה. אבל לגבי 4-5 אחרים, אני מדבר על הבנים, זה לא המקרה שצריך להגיד, בואו רגע נפתח את העירייה, בואו נראה איכן אנחנו חיים. אם אנחנו חלק מהמרקם, מדוע שהצעירים הללו לא התגייסו? אני אומר לך, לפני שהיה חוק הגיוס, התגייסו יותר. ברגע שהיה כפייה, אפשר לראות את זה מספרים. המספרים ירדו. מכיוון שעשו את זה בכפייה, מי שהקים את הנחל החרדי היה לא פחות ולא יותר האדמור מביז'ניץ. נכון. קראו לזה נחל קומיניות. זה לא רק שהם היו דתיים, הם הלכו גם עם הסימנים הדתיים, הם הלכו עם הפאות. בתקופה האחרונה לוקחים חיילים חרדים למילואים, והם שרים שם גם את התקווה וגם את האני מאמין, וזה מרגש. כן. אני הסתכלתי על מגילת העצמאות. מה בנצח יהודה, ביחידות המדהימות האלה שמשרתות בקו הראשון, שיאיר לפיד רק יכול לפנטז שהוא יבין מה הם עושים? נצח יהודה, מה הבעיה? עניתי לך, בגלל הכפייה... בלי כפייה, בהתנדבות. הולכים,
הולכים. אני הייתי יושב ראש אגודת סטודנטים בקמפוס החרדי של אונו. הגיעו שם החרדים מכל מכל הגוונים והקשתות, וחסידים, והלכו לאדמור זה או אחר, כי אני לא רוצה להסתבך איתם. והם שאלו האם ללכת לצבא, הוא אמר ללכת לצבא. אני עצמי, שהגעתי לגיל 18, התפללתי במדרשת של אדמור, ואמרתי לו, אני רוצה שתלך לצבא. אז הוא אמר לי, תלך לצבא, ואני אמר לך אפילו פסוק שתגיד שישמור עליך. אני קיבלתי מאיזה צדיק, פתק, שישמור עליי. היה צמוד... מה הפסוק? מה הפסוק? ובזאת נסיים. בידך כדורכי, פדית אותי, השם כן אמת. אני רק רוצה לסיים שתתי בשיר, בשיר שאולי ירגש את כולם, רק את ההתחלה. כן. וזה חונכתי בבית. כן. ועל זה אני מחנך את הילדים שלי. בבקשה, מהר, כי זמננו תם, כן? לתת את הנשמה ואת הלב. אתה גם פייטן לא קטן, עורך הדין ישראל אליובי. אני מתרגש, יש לנו עם שחייבים להיות ביחד ולשאיר את ה... אמן ואמן. את הלב מחוץ לבתי הכבלות. עורך הדין ישראל אליובי, תודה רבה לך. תודה.